הישיבה הראשונה של ממשלת החירום הלאומית. החמאס חשב שאנחנו נתפרק, אנחנו נפרק את החמאס. אני מבקש מחברי הממשלה לקום לדקה דומייה לזכר אחינו ואחיותינו שנרצחו בדם קר ולוחמינו הגיבורים שנפלו בקרב. שבו בבקשה. זו הישיבה הראשונה של ממשלת החירום הלאומית. אנחנו פועלים סביב השעון בעבודת צוות בחזית אחידה. האחדות בתוכנו מעבירה מסר ברור לעם, לאויב ולעולם. ראיתי את הלוחמים הנפלאים שלנו שנמצאים עכשיו בקו החזית. הם יודעים שהעם כולו עומד מאחוריהם. הם מבינים את גודל המשימה. הם נכונים לפעול בכל רגע כדי למגר את מפלצות הדמים שקמו עלינו לכלותנו. החמאס חשב שאנחנו נתפרק, אנחנו נפרק את החמאס.